שלום לכל המכביסטים, ביום ראשון 21:00 זה קורה, הקלאסיקו של הכדורסל הישראלי יפגיש את מכבי פוקס תל אביב והפועל ירושלים לקרב ענקיות מסקרן בהיכל מנור המבטחים. רגע לפני, ריאן הוא שחקן ענק שידע ימים יפים גם בצהוב וגם באדום. שלום דורון שפר. שלום וברכה. אז קודם כל כבוד גדול לארח אותך אצלנו, מה שלומך? שלומי טוב, תודה רבה. יוצא לך לצפות במכבי העונה? לא הרבה, אבל אני ככה עוקב, בעיקר דרך העיתונות וככה משיחות עם חברים. ראיתי שבשבוע שעבר היית באירוע בהיכל, יחד עם חבר טוב מאותה תקופה שבה אתה שיחקת במכבי עודד קטש. איזה זיכרונות יש לך מההיכל, מהתקופה ההיא במכבי בכלל? זיכרונות מאוד, מאוד מיוחדים, מאוד, כן, זה מסע של 4.5 שנים ששיחקתי במכבי. כמובן שזה מסע שהוא לא חד גוני, כן? יש עליות, יש ירידות, יש תקופות יותר מוצלחות, יש פחות, אבל בהחלט תקופה מאוד מיוחדת שזכורה לטוב. האנשים היקרים והמיוחדים שלקחו חלק איתי בשנים האלה, שחלקם עדיין שם, חלקם כבר לא, אבל בהחלט תקופה מאוד מיוחדת, מאוד מעצימה, שגדלתי בה לא רק כשחקן, אלא גם בתור בן אדם. והיום כשאני אומר לך מכבי, איזה זיכרון קופץ לך לראש? אולי איזה רגע מהעונה הגדולה ההיא שהסתיימה בגמר נגד פנתנייקוס? שאלו אותנו גם שהיינו בפאנל, הזכרתי רגע מיוחד, גם עודד לקח את זה למקום כזה, שעם כל העונה הזאת שהייתה מאוד מיוחדת, ואחרי בצורת של אימונות 9 שנים, הגענו לפיינל פור, ובאופן ספונטני עשרות אלפים של אוהדים יצאו לכיכר, ואחר כך הפיינל פור ביוון המפורסם. אז דווקא מה שזכור לי מהעונה הזאת, זה דווקא אחרי ההפסד, שחזרנו לארץ, את ה-3,000 אוהדים שחיכו לנו בשדה, וחיבקו אותנו, דווקא בלי הגביע, זה ריגש אותי ונגע בי יותר מאשר החיבוקים שקיבלנו אחרי כל הניצחונות. וזה באמת ניצחון שדיברנו עליו, שהניצחונות האמיתיים, כמובן שכולם רוצים לנצח כל משחק ולזכות בכל התארים, זה פשוט וזה מובן, אבל בסוף מה שנשאר זה דווקא הניצחונות האלה של המעשים הטובים, איפה שהיינו ביחד גם בקושי, גם כשהפסדנו, זה נחקק, זה אומרים שהניצחון זה מהשורש, לא סתם מהשורש נצח, כי מה שניצחון אמיתי נשאר לנצח, והמעשים הטובים האלה, אלה שולחים איתי ונשארים איתי ככה עמוק בלב עד היום. נגעת מקודם בסוגיית אוהדים, אז אני רוצה לשאול אותך, בספורט באופן כללי מעבר ליריבה הגדולה ביותר מעורר אנטגוניזם, ועל אף שעברת להפועל ירושלים, עדיין בקרב אוהדי מכבי נשארת אהוב, איך אתה מסביר את זה? טוב, אולי כי פרצנו את הגבולות של הצבעים של האדום וצהוב, או מכבי והפועל, וסוף סוף שמדובר בבני אדם, וסוף סוף מדובר באנשים. אני חושב שאם באים מהמקום הזה שלא, כן, מייקר את הניצחון, או את צבע חולצה, אז סוף סוף זה בני אדם שנפגשים ויכולים גם לכבד ולהעריך ולהוקיר ולאהוב, גם אם בן אדם מחליף צבע חולצה, וזה גם מראה שאנחנו קצת יותר גדולים מהמשחק. אנחנו מדברים כמובן לקראת המפגש נגד הפועל ירושלים בליגה. שיחקת במכבי 5 שנים, בירושלים 2. מה אתה יכול לספר על ההכנה בשני המועדונים לעומת מפגשים מול יריבות אחרות? יש משהו מאוד דומה ומזכיר בכל האגודות ששיחקתי. בסך הכל, כל קבוצה ששיחקתי בה רצה לנצח, ו כל קבוצה, אתה יודע, התאכזבה אם היא לא מימשה את הציפיות שהיא הציבה לעצמה. אבל באמת במכבי הכל התעצם, כי מכבי באמת קבוצה הכי גדולה, הכי עשירה, הכי מוכרת וכן בארץ. אז כשיש לחץ, הלחץ במכבי הוא כביכול יותר גדול, שיהיה ציפיות, הציפיות יותר גבוהות. בסופו של דבר זה כמובן כל אחד באופן אישי מה הוא עושה מזה ואיך הוא מתמודד עם זה, והדברים מאוד סובייקטיביים. בשורש והיסודות, הם היו אותם יסודות, אבל ההבדל הוא היה כביכול בממדים. עכשיו אתה מכיר את מכבי היטב מבפנים. עד כמה לדעתך שמים במערכת דגש על יציבות ומאזן נקי בליגה המקומית, בעונה שיש בה 30 משחקי אירו ליג מובטחים ולוז עמוס? מההתרשמות שלי ומהחוויה שלי לאורך השנים, מכבי הופכת דווקא להיות יותר סובלנית, לוקחת את
את ההתמודדות גם עם הפסדים, גם עם, עם ירידות בצורה יותר פרופורציונלית. בסך הכל, כמו שאתה ציינת, יש הרבה מאוד משחקים, עונה עמוסה, מבינים שצריך להגיע לשיא בזמן מיוחד, בזמן מסוים, ולמרות שיש רצון תמיד לנצח, מבינים שההפסדים הם חלק, וצריך לדעת שאם מפסידים, אז מתי להפסיד. ובכל זאת זה מאוד אישי, זה תלוי מי מאמן, איזה רוח הוא מביא איתו לקבוצה, ובסך הכל זה משתנה ככה ברוח הנפשות הפועלות. דורון שפר, היה תענוג לדבר איתך, תודה רבה לך על השיחה הזאת. כל טוב, בהצלחה. זהו, זה הפודקאסט שלנו לשבוע, חברים. עכשיו כבר אפשר לכוון שעונים. יום ראשון, 21:00, מכבי מול הפועל ירושלים. סיקור מלא ושוטף של המשחק, פעילויות נושאות פרסים, ראיונות, דיווחים. הכל ימתין לכם כאן במהלך כל סוף השבוע, באתר שלנו, באפליקציה ובעמוד הפייסבוק. רק נזכיר כי הפודקאסט הוא בשיתוף חברת וילוסי, וכאן באולפן רועי ווסט, נתראה ונשתמע במהלך העונה. יאללה מכבי!